שלום לכולם. עכשיו אני אראה לכם את התוכנה הכי מדליקה שאפשר לצלם את המשחק. כל מיני משחק שאתם רוצים. אז התוכנה הזאת קוראים Fraps. היא מדליקה ואפשר גם לצלם שם. אתם בוחרים כפתור שאפשר לצלם. לא, פה כמה דברים מגניבים כאלה וכל זה. הנה, כאן אתם בוחרים איזה כפתור אתם רוצים שזה יהיה. וכפתור אחד. למשל אני בחרתי F9. כן, אני לוחץ על זה וזה יסיים. בקיצור, זה תוכנה מדליקה, עדיף לכם. אז אפשר פה ל-60 פיפס. לאיזה גודל אתם רוצים. אני תמיד בוחר על זה. אוקיי. טוב, זה הכל. תודה לכולם על הצפייה. אוקיי, יודעים מה? אני אראה לכם איך להוריד את התוכנה הזאת. אוקיי, הולכים לגוגל, כמובן. כותבים download, איך קוראים לזה? Fraps. אוקיי, הולכים www.fraps.com ואחר כך אתם תלחצו לפה דואלט. כן, ואז אתם יורדו למטה ויש לכם כפתור כזה, אתם לוחצים על זה וזהו. אחר כך אתם מורדים את זה וכל זה, דבר כזה, וזהו, אחר כך יש לכם את התוכנה הזאת. אוקיי, זהו, עכשיו אני יכול להגיד את זה. זאת כלום לצפייה וביי ביי.